שלום חברים, כאן אדם משקוף שירותי אינסטלציה. אני הגעתי ללקוח לאיתור נזילה בעקבות זה מה שהוא תיאר לי זה שיש לו רטיבויות בקיר. שאתם יכולים לראות, ישנה עלייה קפילרית בחלק הזה של הקיר. מאחורי הקיר הזה יש בעצם מקלחון. בוצעה בדיקת לחץ. בדיקת לחץ לא העלתה שום דבר, אין פיצוץ, לא במים חמים, לא במים קרים. מה שכן יש כאן בעצם ניתוק של האריח. הכל פה התנפח, מפה חודרים מים ובעצם מרטיבים לנו את הקיר. מה שצריך לעשות פה זה לפרק את האריח הזה, לעשות איתום כמו שצריך, לשים בחזרה. בנוסף, פתחו פה בעבר, יש כאן דיבלים. גם מפה הייתי ממליץ להוציא את הדיבלים האלה, לעשות רובה חדשה כמו שצריך ולפתור את הבעיה. זהו זה חברים, במידה ואתם צריכים מאתר נזילות, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, אדם משקוף שירותי אינסטלציה. טלפון שלי זה 0544 96 1988. בהצלחה לכולם.